הצדיק בתהילים יושב על ידי לחמים הקרפו שיחמוד על עמו ישראל כולם מיד אויבם כרעתם רבם תבוא בלבם כשזאת כוונה יציד עמו ישראל ישראל ושם בהשם כעל עולמי זה התקווה היחידה שישנן אנחנו נתן שחזור של הצדיק הזה אנחנו נחלבים בזכות ומבקשים עמנו רחמים וכשבים כעמוד תקו וזכו בתפילה על עמו ישראל שהציל אותנו כל שרה ותוקה ומכל המחמות כל הדברים רעים הבית והשליטה לפסוק כלבנים לרעה וזכו יציל עמו ישראל אז עוד עמו ייתן אז מה יברך עמו בשלום כבוד הרב הראשי לישראל, הגאון הרב יונה מצגר. אלה תולדות יצחק. כמה טוב לו לאדם שיכול לומר זה. מוריי ורבותיי, כבר דיברו שרבי דוד היה בן ראוי לאביו, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. רבותיי, לא רק במראה חיצוני הם היו דומים. רבי דוד כל ימיו בראש מעייניו היה להמשיך את דרכו של אביו. אצל יצחק אבינו כל מי שהיה רואה אותו, מדבר איתו, מיד היה אומר זה בנו של אברהם אבינו. רבי דוד זכר צדיק לברכה, כל מי שהיה פוגש אותו, מדבר איתו, רואה את הנעימות, את אהבת התורה, אהבת תלמידי חכמים, היה מיד מרגיש, גם אם לא יודע. הייתי אז ראשון לציון, אמרתי לו, תראה אבא, ברוך השם, בן פורת יוסף, כוחו במותניו, אבל הגיע כבר ליותר משיבה טובה והכל. תבוא לירושלים, בוא נדבר עם האבא, תבוא תשב בירושלים ותחת אבותיך יהיו בניך. האבא על המקום אמר לו, אדרבה, תבוא לירושלים באופן טבעי, אתה לא תעמוד ימיני, תהיה במקומי. והחכם שלום אמר, קח את הכל בבקשה, אבל אמר לו לא, אבל כשהצעתי לו את זה והכל אמר לי, אבל איך אני יכול, עכשיו התחלתי להחזק את הכשרות שם, מערך השם של כשרות, הכל מתחילים מחדש, איך אני יכול לעזוב, איזה מסירות נפש. אנחנו יודעים כמה שמגיע לו היה להיות את רב ראשי ירושלים, ובאופן טבעי ודאי שהוא היה במקום אביו, רב ירושלים, אבל לא עשה את זה כי לקח את האחריות ואמר איך אני יכול לעזוב. אמר לי, אבא, אני עכשיו רק מתחיל, יש המון מה לעשות שם בכשרות, יש המון מה לעשות שם. כבוד הראשון לציון, כבוד הרבנים הגאונים, קהל קדוש ונכבד, אמי מורתי, אחי היקר, אחותי, כבוד יואל מרגי, חי ורעי. אתמול בפריס, cher Emmanuel, cher Rab Ariel, chère Nathalie, chers frères et sœurs de l'Habit David, si je m'autorise à m'exprimer ici, c'est parce qu'il y a quelques années, lorsque sa maman, Zecher Tzadeket Livracha, est partie, il m'a demandé à ce même endroit de dire des paroles à sa mémoire. C'est un midrash qui portera, comme l'a suggéré le grand rabbin Metzger, qui portera son nom, parce qu'il a voulu que les rabbins continuent à étudier, il a voulu que les rabbins continuent à apprendre, que les rabbins continuent à approfondir. Et ce matin, à l'heure où je vous parle, il devait y avoir un cours du grand rabbin d'Israël avec les rabbinim.
Et voilà que les rabbinim viennent apprendre ici encore plus, à Jérusalem, ce qu'était leur grand rabbin. Alors, cher Dolly, cher Emmanuel, cher Ariel, cher Nathalie, cher rabbinim, cher grand rabbin, si nous sommes ici, entre le grand rabbin de Paris et le grand rabbin de Jérusalem, si le grand rabbin de Paris est resté à Paris, c'est parce qu'il était natif d'une ville dont on disait Meknes, la petite Jérusalem, et qu'il avait l'ambition de faire de Paris une autre Jérusalem, et qu'il a réussi à faire de Paris, où il passait d'une synagogue à l'autre, d'un Beth Midrash à l'autre, à voir combien cette ville s'est réveillée, combien de juifs de Paris se sont bien étudiés, combien d'enfants ont fait leur alia, combien de bnei yeshivot il y a eu, grâce à l'engagement, à l'âme qu'il a donnée. Qu'allons-nous faire demain si chacun d'entre nous ne prend pas l'engagement de continuer la voie qui nous a tracée, la voie de la tolérance et de la rigueur, la voie de la émouna, la voie de la foi, cette foi qui, par le sourire qu'il dégageait, donnait envie à chaque juif d'être encore plus juif, donnait envie à chaque juif d'être encore plus fier de son identité, donnait envie à chaque juif de transmettre encore comme il a fait depuis notre plus tendre enfance. Laquelle des générations parisiennes n'a pas connu Rabbi David Messas? Que ce soit à Guy Patin, que ce soit au centre Flegg, où on était la veille de son départ avec son fils, là où il est né, là où il a grandi, que ce soit à l'école Maïmonide, que ce soit à Genève, que ce soit dans chacune des synagogues qu'il a animées, jusqu'à finir dans Ahavat Shalom avec l'amour de la paix qu'il nous lègue. Il nous a réunis aujourd'hui dans la mort. Il doit nous réunir demain pour continuer à le faire vivre, pour continuer à faire vivre le message qu'il a donné à toute notre communauté, qu'il nous lègue comme héritage et que je prends. Chère Madame Messas, bien chers enfants, leurs familles, les petits-enfants, les frères et les sœurs du grand rabbin Messas, Zerer Tzadik Livracha, qui sont présents ici, chers amis, Kvod Arabanim, Kvod Arav Rishon Tzion, Kvod Arav Arashi Israël. Permettez-moi, Madame Messas, de dire un mot d'affection et d'apaisement. Vous savez, ce qui sort du cœur se dit simplement, parce que ce qui sort du cœur se vit chaque jour. Jusqu'en 2008-2009, je travaillais aux côtés de votre mari comme rabbin de communauté. À partir de 2009, il m'a été donné de collaborer chaque jour, chaque semaine avec lui en tant que grand rabbin de France. Parmi beaucoup d'images qui me restent présentes, une me tient à cœur. Je voudrais la partager avec vous. בצל שדי יתלונן, אומר לאדוני מחסים סודתי, אלוהי יפתח בו ויצילך מפח יגוש, מדי ברעמות בעברתו יעשך לך, ותחת כנפיו תעשה שנאה וסוחרה אמיתו, ותירא מפח הלילה ציעוף יומם דרך יעלוך כן, תראי שום צבא שהבנים ילכו אחריה כן, אני רגע ענה בכוח גדולה על הוויכוח גדולה שמלך ותתאורן כבין עמך הגיבור שחודיך תמיד גובים חסי גדול ואותו בחנן עדיך יחי גדולך ותתוכי קדושתך